טוב, יש לנו פה בעצם קייס אובלי, כחול, קל משקל, מאוד מאוד נוח. קשת מעץ. קשת סבירה, לא להגיד שהיא קשת מדהימה. וכינור. כינור של ג'יי הייד, שזה בעצם, כאן אני אצלם את ה... זה בעצם בית מלאכה מאוד מאוד נחשב היום שעובד בארצות הברית ובקנדה, שמייצר כינורות ברמה מאוד מאוד גבוהה, גם תיקים של כינורות ישנים וגם כינורות חדשים. מה שאנחנו רואים פה בפנים, הכינור הזה יוצר בברקלי בשנת 2010. כינור עבודת יד מעץ אירופאי, הוא במצב ממש ממש מושלם, אין לו שום שריטה ויש לו מין זוהר כזה, תסתכלו רגע בצדדים, עשו אותו נורא נורא יפה, מין עברה כזאת בצד. סטאפ כמובן מושלם, עומד מוכן לנגינה, גב מאוד יפה, גם בלי שריטה. עץ אשוח, זה הראש שלו. כבר אני גם מנגן איתו, תשמעו את הסאונד שלו.